אז אמרנו, איך אפשר לקחת, יש אלה שעושים מדורה בפני עצמה בזאת חנוכה, יש אלה שעושים, שומרים את זה ושורפים את זה בשריפת חמץ, או שזורקים את זה למדורה של ל"ג בעומר. מי ששורף את זה בשריפת חמץ צריך להיזהר שזה לא יהיה הבעירה. כן, יפה מאוד, כן, אבל זה כבר חומרה, זה כבר, ושהוא לא ננק, השריפת חמץ זה גם מצווה, זה לא לתבשילו, אסור לשים את זה תחת תבשילו, זה חומרה יתרה. יש כאלה שמקפידים על זה. מה שהקוסקו אומר. שלא שמים את זה, לא שמים קודם את זה, ועל זה שמים את החמץ. יש כאלה. אבל זה, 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 אלה שלא צריכים להעיר, אני לא יודע אם צריכים להגיד את זה בכלל. זה עושה נרבים. זה לא, זה לא אסור מעיקר הדין, זה חומרה, בקיצור. שהוא לא נהנה מזה. שריפת חמץ זה גם בשביל לבאר את החמץ, זה גם מצווה. אז מה עושים עם השושנה, לשים שמן לשושנה? אז יש שתי תירוצים, יש שתי אופנים. האופן שזה לא לכול העלמה, זה אחרי החצי שעה הראשונה. מה שעשו זה רק, אם זה נכבש, הנר, תוך חצי שעה הראשונה. קופס או איזוק כלו, הוא לא חייב להדליק שוב. השמן הזה שהוא יועד לחצי שעה הראשונה, וזה יש קדושה כמו בית המקדש, ואסור לעשות בזה כלום. אבל אם כבר עבר חצי שעה, אחרי זה נכבה הנר, היום הרי שמים שמן הרבה יותר מחצי שעה, אז אחר כך אין איזה קדושה כזאת, מזה אפשר כן להשתמש. אז זה תירוץ אחד. אבל יש כאלה שאומרים שבזמננו שאין את השיעור של רגל מן השוק חצי שעה, אז בזמננו היה, כבר דיברנו על זה, היה חושך מצרים ברחובות. לא היה אנשים ברחובות אחרי חצי שעה. היום בזמננו יש אנשים יותר מאוחר, אז לא לכבות הנר, ויש לזה קדושה, והכל בין מספק, אז אי אפשר. השאלה אם עוזר זה אפילו תנאי, אם עוזר תנאי אפילו, זה גם שאלה. יש כאלה אומרים שעוזר תנאי, לעשות תנאי, אלה שרוצים להשאיר את השמש, שיעשו תנאי, שאחרי חצי שעה לא יכול לזה קדושה. אבל יש כאלה אומרים שאם אתה עושה תנאי, אז אתה מפסיד את הסגולה. כל הסגולה זה שמש שהיה בזה קדושה. מנוע יסק. מנוע יסק, בדיוק. אבל אם אתה עושה תנאי שלא יכול לזה קדושה, אז זה שום דבר. אז יש כאלה ש... מה, זה, התירוץ, האופן השני שזה לכול העלמה, זה כתוב במסכת תרומות, למדנו את זה פה, במסכת תרומות יש דין, שמש התרומה שייך לכהן. ישראל שאוכל תרומה חייב מיטה, אסור לו לאכול תרומה. אבל אם הכהן כבר הפך את הקט של השמן, את החבית של השמן, והשתמש כבר עם כל השמן, ואין, זה לא נוזל שתי טיפות, טיפ אחת טיפ אחד אחרי השני. זה כבר התרוקן לגמרי. שאין שתי טיפות שנוזלים, יכול להיות נוזל טיפה, אחרי זה, אחרי שחצי דקה כאן נוזל עוד טיפה, אז כל מה שנשאר בחבית, מכאן ואילך, אין איזה דין של תרומה. ישראל יכול ליהנות מזה, ויכול להשתמש בזה, ויכול לעשות ככה עם היד על החבית, על התנות, ולקחת את השמן ולטפח ולמרוח על עצמו, ולשתות את זה ולאכול את זה, לשים את זה בסלט, אין איזה גלושה. זה לכול העלמה. אז בנרות, אתה צריך לרוקן, אחרי שנגמר ההדלקה, ההדלקה קובטה, תהפוך את הכוסית, שהשמן יצא החוצה. אם אתה רואה שלא יוצא שתי טיפות אחד אחרי השני, אז מה שנשאר בכוסית, אתה יכול להשתמש את זה למה שאתה רוצה. ואין לזה, אין לזה קדושה. אפשר אולי פה גם, שאם אין לזה קדושה, אז שוב זה לא יועיל. אבל פה זה לא, זה לא, אין לזה קדושה, בלי שאין לזה חשיבות. זה לא שאתה עשית תנאי שלא יחול לזה, הקדושה חלה לזה. רק אין לזה חשיבות, אז זה כמו תרומה, זה כבר נהפך כאילו לחולין. מזה אתה יכול להשתמש.